חגיגה דף י"ח. אנחנו למדנו בדף הקודם שעצרת למרות שהיא בעצמה רק יום טוב אחד אפשר להשלים את כל הקורבנות האלה של עולת ראייה והשלמים של חגיגה אפשר להשלים אותם כל השבוע. ומה המקור? אז רבי אלעזר אמר רבו שי הביא מקור שיש היקש שכתוב בחג המצות ובחג השבועות מה חג המצות שבוע, גם חג השבועות שבוע. ורבי אלעזר בן יעקב אמר, שכתוב, וקראתם ובקוצרכם. שלמרות שאנחנו קוראים את זה מקרא קודש, אפשר גם לקצור באותו היום. אז זה ודאי לא ביום טוב, אלא בשאר הימים. שבימים האלה אפשר להשלים את הקורבנות של עולת ראייה ושלמי חגיגה. ורישלוקי שאמר, עכשיו אנחנו קוראים פה בדף י"ח, הרי שמע וחג הקציר. איזה הוא חג שאתה חוגג וקוצר בו? הווה אומר זה עצרת. אז בואו נברר. אימא טילם ביום טוב קצירה ביום טוב משארי? אלא לאו, ודאי הכוונה לתשלומים. כשאתה חוגג אתה יכול להביא קרבן חגיגה, אבל זה כבר יום חול. אמר לו רבי יוחנן, שהוא לא מסכים עם הדרשה. למה? אלא מעתה חג האסית, גם תגיד. איזה הוא חג שיש בו אסיפה הווה אומר זה חג הסוכות? אימא. אילם ביום טוב מלאכה ביום טוב משארי? אלא בחולו של מועד, גם כן, חולו של מועד משארי לעשות מלאכה? אלא ודאי מה הכוונה? חג הבא בזמן אסיפה, היינו בעונת האסיפה. הוכנה וגם לגבי שבועות, זה חג הבא בזמן קצירה. אז לכן רבי יוחנן לא מסכים עם הדרשה אשר יש לוקש. לכאורה כאן משמע שכל המועד שאסור בעשיית מלאכה, זה איסור דאורייתא. בטוסות כאן דנים בזה. האם זה איסור דאורייתא או איסור דרבנא? בכל אופן, הגמרא עכשיו אומרת ככה, מכלל, מזה שרישלוקיש לא ענה לו, אתה לא צודק. חג האסיף מותר באסיפה, בכל המועד. סימן ששניהם מסכימים. גם רבי יוחנן וגם רישלוקיש דתווה יוסביר אלוהו דכולו של מועד אסור בעשיית מלאכה מינו הנמי לדתונו רבונו. את חג המצות תשמור שבעת ימים. מה זה שבעת ימים? לימד על חולו של מועד שאסור בעשיית מלאכה, דברי רבי אשי. רבי יונתן אומר, אני לא צריך. למה? קל וחומר, מה הראשון ושביעי? שאין קדושה לפניהם ולאחריהם. בכל אופן, הם ימים טובים, אסור בעשיית מלאכה. חולו של מועד, שיש קדושה לפניהם, שזה יום טוב ראשון ולאחריהם, יום טוב אחרון אינו דין שיהיה אסור בעשיית מלאכה? כך טוען רבי יונתן. מקשה על זה הגמרא, מה פירוש? ששת ימי בראשית יוכיחו, כל שבוע ושבוע. כל הימי חול שיש קדושה לפניהם ולאחריהם יש לנו שבת בהתחלה ושבת בסוף ומותרים בעשיית מלאכה. תוכל אברייתא ואומרת מה לששת ימי בראשית שאין בהם קורבן מוסף? לכן הם לא כל כך חשובים. תאמר בחולו של מועד שיש בו קורבן מוסף? ראש חודש יוכיח שיש בו קורבן מוסף ובכל אופן מותר בעשיית מלאכה. אומרת הגמרא מה לא ראש חודש שאין קרוי מקרא קודש? תאמר בחולו של מועד שקרוי מקרא קודש? אז הואיל וקרוי מקרא קודש לכאורה, דין הוא שאסור בעשיית מלאכה. כך טוען רבי יונתן, ולא צריכים לזה פסוק מיוחד. טניה אידך, כתוב בפסוק כל מלאכת עבודה לא תעשו, לימד על חולו של מועד שאסור בעשיית מלאכה, דברי רבי יוסי הגלילי. איך הוא דורש את זה? כי כתוב מיד אחר כך כל מלאכת עבודה לא תעשו, שבעת ימים תקריבו איש של השם. רבי עקיבא אומר אין עוד לא צריך, הרי הוא אומר אין למועדי השם. במי הכתוב מדבר? שהוא בא ומדגיש מועדי השם מקראי קודש. אם בראשון, הרי כבר נאמר שם ביום טוב הראשון שבתון. אם בשביעי הרי כבר נאמר שבתון, האין הכתוב מדבר אלא בחולו של מועד. ללמדך שאסור בעשיית מלאכה. תניא אידך. ששת ימים תאכל מצות? וביום השביעי עצרת להשם. מה שביעי עצור, אסור לעשות מלאכה, אף ששת ימים עצורים. אם מה עצור בכל מלאכה, אף ששת ימים עצורים בכל מלאכה. תלמוד לומר לא וביום השביעי עצרת. השביעי עצור בכל מלאכה, ואין שישה ימים עצורים בכל מלאכה. אז איך נסביר? מצד אחד אסור מלאכה ומצד אחד מותר. אה, לא מסרן הכתוב אלא לחכמים. לומר לך איזה יום אסור ואיזה יום מותר, איזו מלאכה אסורה ואיזו מלאכה מותרת. רש"י אומר, איזו מלאכה אסורה דבר שאינו עבד ואיזו מלאכה מותרת דבר האבד. <קש> זה הדרשה שרש"י מביא בתחילת מועד קטן. <קש> ומותרים בהספד ותענית, היינו, היום טבוח שבא אחר השבת, שלא לקיים דברי האומרים עצרת אחר השבת. אומרת הגמרא ואותניה המעשה ומת אל אקסה בלוד, היה חכם אחד ונכנסו כל ישראל לספדו ולא הייתי חם רב טרפון מפני שיום טוב של עצרת היה. אומרת המראי יום טוב זה כדעתך? היא ביום טוב מקעתו תאובה, יום טוב ממש הם יבואו להספיד אלא הם מפני שיום טבוח היה אז רואים שיום טבוח אסור להספיד לא קשיא כאן ביום טוב שחל להיות אחר השבת אז אנחנו צריכים להוציא מליבם של זדוקים זאת אומרת יום טוב הכוונה, יום טבוח שחל להיות אחר השבת, אז מותר בהספד. והסיפור של הלקסה בלוד זה היה ביום טוב שחל להיות באמצע השבוע. ויום למחרת זה יום טבוח, זה אסור בהספד ותענית, כי זה הימים של ההשלמה של החגיגה של שבועס. אומרת המשנה, רק נקדים לפני המשנה, שיש דרגות בטומאה. יש אבי אבות הטומא, זה מת. יש אב הטומא, זה למשל זב או מי שנוגע באמת, נידה, שרץ. יש ראשון לטומא, זה אדם שנגע בו שרץ, או שנגע בו זב. ויש שני לטומא, זה למשל אדם כזה שהוא ראשון שנגע באוכלים ומשקים. אבל אין שלישי לטומא. בחולין אין שלישי לטומאה, אבל תרומה, כיוון שהיא בדרגה יותר גבוהה, יש גם שלישי לטומאה. אם שני ייגע בתרומה, זה יהפוך אותו לשלישי, אבל לא רביעי. לקודש הוא עוד יותר משודרג, יש גם רביעי לקודש. ולמי חטאת, מים של אפר של פרה אדומה, הם הכי גבוהים, יש בהם גם חמישי לטומאה. עכשיו, תמיד כשאנחנו מתנסחים ולא של המשנה, אם אומרים על דבר שהוא טמא, זאת אומרת שהוא ברמה כזאת שהוא גם יכול לטמא עוד מישהו. אבל אם אומרים שהוא נפסל, הכוונה שהוא נטמא, אבל הוא כבר לא יכול להעביר טומאה הלאה. למשל בחולין, השני הוא נפסל, הוא לא מטמא עוד. בתרומה, השלישי הוא נפסל, השני הוא טמא, כי הוא גם עושה שלישי. אומרת המשנה, נוטלים לידיים כאשר באים לגוע, לכאורה, לחולין ולמעשר ולתרומה. אומר רש"י, די להם בנטילה דקלי שאין בו אלא רביעית מים. ולקודש, אם בא בן אדם לאכול קודשים, לא מספיק ליטול ידיים. צריך מטבילים, צריך להטביל את הידיים שלו בארבעים שיער. לא את כל הגוף, אלא את הידיים. ולחטאת, אם הוא בא לגעת במי חטאת שהם מקודשים יותר, שמקודשים במיפר פרה אה? אדומה, אם נטמעו ידיו, נטמע גופו. הוא צריך לטבול. זה נושא אחד. נושא הבא במשנה. אדם שטבל במקווה, הוא טבל בשביל להיטער לחולין. הוחזק לחולין. <coughs> זאת אומרת, הוא התכוון להיות טהור לגבי אכילת חולין. אסור לו לאכול מעשר, לגבי מעשר הוא עדיין טמא. וכן מי שטבל למעשר, הוחזק למעשר, אסור לתרומה. טבע לתרומה, הוחזק לתרומה, אסור לקודש. טבע לקודש, הוחזק לקודש, אסור לך דת. טבע, לח... טבע לחמור, מותר לה אם הוא טבע לקודש, מותר לו לגעת בתרומו. טבע ולא הוחזק, מה הכוונה לא הוחזק? הוא בכלל לא התכוון להיתר למשהו, סתם נכנס להתרחץ בהנאה. כאילו לא תבל. אומרת המשנה, בגדי עם הארץ מדרס לפרושים. אדם עם הארץ אפילו שהוא טהור, הבגד שלו ביחס לאדם שהוא ברמה שהוא אוכל חולין בטהרה, הבגד של אותו עם הארץ נקרא מדרס, שהוא מטמא, הוא נחשב אבא תומו, מטמא אדם בכלים. בגדי פרושים מדרס לאוכלי תרומה, בגדי אוכלי תרומה מדרס לאלה שאוכלים קודש, בגדי קודש מדרס לחטוס. והמשנה מסיימת שיוסף בן יועזר היה חסיד שבכהונה. והייתה מטפחתו מדרס לקודש. הוא היה שומר על עצמו ברמת טהרה לתרומו. יוחנן בן גודגד היה אוכל על טהרת הקודש כל ימיו, והייתה מטפחתו נחשבת מדרס לחטוס. עד כאן המשנה. מתפלאת הגמרא ואומרת, חולין ומעשר מבא ונטילת ידיים? ורמינו המשנה בביקורים אומרת, התרומה והביקורים חייבים עליהם מיטה זר שאוכל אותם, וחומש, ואסור לזרים. ואין נכסי כהן, זה ממונו הפרטי יכול לקדש בזה אישה. ועולים באחד ומאה ולא פחות. אם יש, זה יתערב במאה, כולם נאכלים ברמת תרומו. וטעונים נטילת ידיים, וגם הערב שמש, לא מספיק שהוא טבל במקווה. הרי אילו שבעת הדברים האלה בתרומה או ביקור עם מה שאין כן במייסר. מייסר לא חייבים עליו מיטה, וחומש זה באופן אחר לא מי שאוכל אותו, והוא מותר לזרים, והם לא נכסי כהן. זה בשבילו רק לאכול בירושלים, והם לא צריכים אחד ומאה, ולא טעונים נטילת ידיים, ולא טעונים ערב שמש, טבול יום יכול לאכול מייסר, בכל אופן, וכל שכן בחולין, אז קשה מעשר, המעשר, קשה חולין החולין, שאצלנו כתוב שחולין ומייסר, צריכים נטילת ידיים. בשלם המעשר המעשר אפשר לתרץ ולהגיד לא קשה, או רב מאיר והוא רבון לא נתנן. כל הטעון ביאת מים, מדברי סופרים. כל דבר שמדי רבנן צריך ביאת מים, למשל ידיים. הוא מטמא את הקודש, על ידי הם? הם יטמאו קודש, היינו יעשו שלישי שיכול לעשות רביעי. הוא פוסל את הטרומו, הם יכולים לפסול טרומו, כי היא שלישי, יש שלישי בטרומו. הוא מותר לחולין ולמייסר, דברי רב מאיר. זאת אומרת שלפי רב מאיר לא צריך ליטול ידיים לחולין ולמייסר. החכמים אוסרים במעשר. אז מעשר המעשר המעשר שלנו, המשנה שלנו זה חכמים. אלא חולין, החולין, החולין קשיא. עונה הגמרא לא קשיא. כן, באכילה. אם הוא בא לאכול חולין, הוא צריך לטול ידיים. זה המשנה שלנו. והמשנה שמה, בביקורים, היא מדברת בנגיעה. מה תקיף לו רב שימי ברשי? זה לא יכול ללכת. למה? עד כאן לא פליגי רבננה לידי רב מאיר, אלא באכילה דמעשר. שהם אומרים... חכמים אוסרים לאכול מעשר בלי נטילת ידיים, אבל בנגיעה דה מעשר והוא הדין באכילה דחולין לא פליגי. אז אתה לא יכול לתרץ לגבי חולין, כאן באכילה, כאן במעשר. אלא אידי והידי באכילה ולא קשיא. כאן באכילה דנאמה, שמה צריך ליטול ידיים. כאן באכילה דפירם. מה המקור? דאמר רב נחמן, כל הנוטל ידיו לפירות, זה נראה שהוא גס רוח, הוא מהדר במה שלא צריך, הרי זה מגסי הרוח. אז כל זה אכילת פירות של חולי, אבל אכילת פירות של תרומה צריך נטילה, כי אפילו במגע שלו הוא יכול לפסול את התרומו. עד כאן, דף י"ח.